נו, אז יש שם הקרב, איך שמת? שם נלמעלה, שמתי. אז לא פחדת של הכיתה. תסתכלי ככה בקיר, לא למעלה ככה. תסתכלי ככה. עשיתי ככה. אין כוח משיכה. כך. אבל על דעת מה שמת, על דעת להוציא, לא להשאיר את זה. מה ככה? תלתוק עם מלקחיים, עם מדעים. מה רעלה? סתיר דוי בקירות? אמנם לא עשית. באמת, זה רמת זה נגיע לשם. לא, הנקודה זה, יש לך עכשיו סדק בקיר, נכון? אז אם יש סדק בקיר, אז אם יש שם חמץ, מקום שהשתמשת שם בחמץ, אתה צריך לדעות. אם זה מקום שלא השתמשת בחמץ, לא צריך לדעות. אז הגמרא אומרת, בכל מקרה תדחף לשם את הידיים. גם מסוכן. שאלה את המסוכן, איזה סכנה יש פה? אם תבוא ותאמר שמדובר בסכנה, נחש, מה זאת אומרת? אתה לא מגיע למחסן ולוקח את הדברים שלך, פתאום אתה רואה עכבר, אתה יודע שכל עוד במצוי עכבר. לא עכבר, קרב. בסדר, וכולי וכולי וכולי. לא, אבל זה מקום ששכיח. הקרבים נמצאים במקומות כאלה, זה מקום ששכיח שיש שם הקרבים. זה לא איזשהו מקום שאתה יודע, במקרה, באת כמה... אם פעם אחת, לא, לא נאמר לך שלא, אבל אשתך להיכנס למחסן, תראה שם הקרב. תשכח לה שנתיים להיכנס לשם לחשוב, לא תוציא משהו גם אם אתה תהיה במחסן, היא לא תוציא אותך שנתיים. יש לה צו לא להיכנס למקומות. לא צו, הקרב יש לה. צו. צו. צו יש לה. הוא לא יכול להפקיר את המקום הזה? הוא לא צריך אפילו להפקיר את המקום. הוא יצא לדחוף את הידיים. בכלל, הוא מפקיר את כל החמוץ, נכון? אתה צודק. אתה צודק במה שאתה אומר שהגמרא אומרת... אתה צודק במה שאתה אומר שהגמרא אומרת שמדאורייתא לא צריך לעשות גם בדיקה וגם ביטול. מספיק שיעשה אחד או ביטול או בדיקה. ואם הוא מבטל, אז גם ממילא לא צריך לעשות בדיקה, וזה בכל מקום. אז איזה חמיץ יש לו שם? אז זה מה שהגמרא שואלת, למה אתה לא צריך לדחוף את הידיים? איזה סכנה יש לך שם? אם תבוא ומדובר שסכנת הקרב, אז על דעת מה אתה להשתמש. אלא הגמרא מכוח הקושייה הזאת מתרצת בסופו של דבר שני תירוצים. תירוץ ראשון, שמדובר במצב שהיה, הוא הביא איזשהו דבר בכותל, והוא לא מפחד מסכנת הקרב. אבל מה לעשות, אחר כך הכותל הזה נפל, והפך להיות איזשהו גל של אבנים. ובשלוש צפחים הראשונים, עדיין כן צריך בדיקה, כי במקום שהכלב עוד מחטט, כן צריך שם הבדיקה. אז במקום שהכלב מחטט צריך בדיקה, אבל מסוכן. שם עכשיו יש הקרבים, גם אם השתמשתי בקיר, היה לי איזשהו סליק יפה שהייתי משתמש בו, שם לא פחדתי, אבל עכשיו אני כן פחד מהקרבים. אז שם זה מקום הסכנה. אז הגמרא אומר, טוב, אבל למה שלא נבוא ונגיד שלוחי מצווה אינם ניזוקים? הרי הוא עכשיו כל כולו במה עשה? עשה לשם יחוד של קדושה וירחוש קינטר, רוצה לקיים מצווה של בדיקת חמץ, אז איזה הקרב יעמוד לפני זה? שום הקרב לא יבוא, הכל יהיה בסדר, תגיד שלוחי מצווה אינם ניזוקים. בוודאי סכנה. לא ודאי, בוודאי. בוודאי סכנה. הגמרא מתארץ לפתרות שהוא קרוב, במקום ששכיח, שיהיה סכנה, שונה הדבר. שכיח. איך אנחנו יודעים שיש במקום ששכיח שונה הדבר? זה כבר כל מקום השאלה, זה כבר כאילו הרב כבר לימד. אני רק חוזר כדי להיכנס לזה. אז הגמרא אומרת, לומדים את זה משמואל הרמתי. ששמואל הרמתי, הקדוש ברוך אומר לו, תקשיב, אני מאסתי בשאול, החלטתי מהיום שמי יהיה מלך דוד. לך תמשך את דוד. עכשיו מי אומר לו לזה לשמואל? לא פחות או יותר הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר לו לך. הוא אומר לשמואל, תשמע, הוא יראה אותי, זהו, אחת דתו להעמיד, פה זה נגמר. אומר לו הקדוש ברוך הוא, טוב, בוא נעשה כזה דבר, תלך, סיפור כיסוי, אתה רוצה לזבח זבח, איך אתה מפחד? שלוחי מצווה אינם ניזוקים, הקדוש ברוך הוא אומר לך ללכת, תלך, מה הבעיה? לא, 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 במקום ששכיח היזק, ששם כמעט ודאי, אתה תלך לכביש, ידרוף לך משאית, אז מה היית באמצע המצווה? תעצור, תחכה שתעבור המשאית ותעבור, לא ראש בקיר. מקום שיש איזושהי סכנה רחוקה, תגיד, עכשיו אני צריך לצאת בלילה ללמוד תורה בבית כנסת, אבל אולי... אבל תחושיות על דוד המלך ישירות, זה תחושיה, בעינה עומדת. איפה דוד המלך נכנס פה? לא, על השאל שמואל. שאל שמואל. ששכח סכנה, אפילו שהקדוש ברוך הוא מצווה, חוששים. עובדה? עובדה, זה הכי דושה. זה קשה, אבל זה הכי דושה. בוא ללמד אותנו, שאפילו שאדם עסוק במצווה, מקום שיש סכנה, זה מה שאומרים שכוחה משכנה מזוכים. למה? לא בשמיים. מה? שמה? שאפילו שהקדוש ברוך הוא ציווה את שמואל. נכון. והוא צריך כאילו חמש, אבל אני אמנע את הקרש של התורתך, תתאר במקום אחר. תראה, הרי היה שהקדוש ברוך הוא בעצמו. נכון, נשאר לו. הוא לא בעצמו, נתן לו, הוא המציא לו לא סיפור. כי זה כלל. מי המציא לו את הסיפור? אם שמואל לא אמר לבורא עולם, ברא בשירות בהרדני, יש בכל יום, אומר לו, תעשה כרגע. מה היה אומר לו? שאל שמואל?
שאל שמואל? אם הייתי נביא, הייתי יכול לדעת... קושיה על שמואל חוזרת. לא חוזרת. עבור ברן על שמואל, בטח שכן, לא. קושיה הייתה חוזרת, על שמואל? בעצם העובדה שהקדוש ברוך הוא נתן לסיפור כיסוי, משמעות הדבר שזה בא ללמד אותנו. זה לפי דרגת האמונה של האדם, הקדוש ברוך הוא דיבר אותו בפעם השנייה. אתה מפחד משאול, אז כך וכך לך. אבל אם אני שומע בכל בורא העולם ולא שואל שאלות, בטוח ניצל. זה לימוד של אדון את שמואל אגב סחורה. זה לא חובה, זה מציאות, מה? לא, שפה הוא בא ללמד אותנו, מה? אז מכל מקום זה כל זה... אבל זה מובן שמקום שאין בו סכנה לא משאיר נזק. יש סכנה, מה? לא, מקום שאין סכנה. במצב שיש רק קצת סכנה, סכנה לא שכיחה, ואתה הולך לדבר מצווה, אל תפחד מהסכנה. שלוחי מצווה אינם נזקים. אבל במקום שבו מצויה הסכנה, שם לא אומרים שנוחה מצווה אינם נזקים. מה הכוונה שזה ודאי כאילו? ששכיח, שמצוי. שקרבי. לאו דווקא שזה ודאי. קרוב לוודאי. קרוב לוודאי. ששכיח, מצוי. מצוי שיש. זאת אומרת, יש סיכוי סביר מאוד שזה יכול לקרות. אז עכשיו, כיוון שכבר הכנסנו את הדין הזה של הבדיקת חמץ, ובא רבי אלעזר ואמר ששלוחי מצווה אינם נזקים, אז הגמרא מביאה את המימרה הזאת, ואנחנו עכשיו מדברים עליה קצת. אז בואי נתחיל טיפ-טיפה קצת לפני איפה שאמרתי, בשורות הקצרות, בשתי שורות הקצרות האחרונות. בעו מיני מרב, שאלו את רב, מי שאל אותו? תלמידים. הנה בני בי רב, אותם תלמידי חכמים, דדיירה בבגע, שהם גרים מסוים, במקומות מסוים, הרי אז שהם היו הולכים ללמוד בישיבות, לא היה להם חכמיות בישיבה עם חדר אוכל, כמו היום שהכל מסודר. ישנים אצל אנשים. איפה ישנים בכפרים, באיזשהו, זה יש מקום שמקימים שם בית מדרש, יש כפרים שיש שם הרבה שדות. לא, עכשיו להגיע מהישיבה לבית זה ללכת בשדות בלילה, לא פשוט, זה מסוכן. אז אמרו לו, תשמע, יש תלמידי חכמים מתמידים רציניים. רוצים לקום לפנות שעה, לפנות בוקר, מוקדם, עוד שיש חושך בחוץ, בעוד לילה, ואתה קום בעוד לילה, ורוצה ללכת עכשיו ללמוד תורה בבוקר. תשמע, מצוי שיש סכנה, בלילה להסתובב בחוץ, זה לא נעים כל כך. אז מה, ילכו או לא ילכו? אז אותם בני בי רב דדיירה בבגע, מהו למייטה? מה זה למייטה? ללכת קדמה וחשוכה לרירה, זאת אומרת להקדים ולהחשיך בעוד לילה וללכת לבית המדרש. מה ענה להם רב? אמר לו, ניתו שילכו עליי ועל צווארי. שילכו עליי, על הצוואר שלי. אני לוקח את כל האחריות אם יקרה להם משהו. למה? שלוחי מצווה, אינם נזקים. אמרו לו, טוב, יישר כוח. נתת לנו תירוץ לגבי הדרך הלוך. מה לגבי הדרך חזור? הדרך הלוך, אין בעיה, צריך ללכת בדרך הכי קצרה, הכל מצוין. דרך חזור, למה אתה מחכה בלילה? חכה ליום, תלך ביום, למה אתה צריך ללכת בלילה? שם כבר אין לך מצווה. זה, אתה לא בדרך ללמוד תורה, אתה בדרך הביתה. אבל זה לא גם מגינה בין הבא, בשעה שהוא רואה. אבל, אנחנו בשביל השאלה. שאלו את רב, בדרך הלוך, תרצת לנו, יישר כוח. בדרך חזור, מה היה הדין? מה ענה להם רב? אמרו לו ככה, נזה על מים, בדרך הזו מים, אמר לו, הוא לא ידע, לא יודע, באמת אני לא יודע מה קורה בדרך הזו. אמר לו, מה טוב, את מה שרב אמר שלא יודע, אמר רבי אלעזר ופשט את הספק. אמר לו, אמר רבי אלעזר, שלוחי מצווה אינם נזקים, לא בהליכתן ולא בחזירתן. שלוחי מצווה לא נזקים, לא בדרך הלוך וגם לא בדרך הלוך. לא על מצווה אני מדבר על העסק התורה. תורה מגינה ומצילה. מגינה ומצילה, בין שבמינה שהוא עושה כבר, בין מה שלא עושה כבר. אז למה אתה צריך את השלוחי מצווה אין זאת כאילו? נכון? ואם הוא על הדרך הולך להסתפר ואז הולך רע הזה. זה החידש פה, זה לא צריך. עסקת בתור, מה שפיק לך, מה אתה צריך בערך אדם? יש לך ביטוח, שני הכיוונים. אני יכול להגיד לך משהו, הרי אומרים, לא צריך את הנימות, שהוא נגיד אוכל בשביל שיהיה לו כוח ללמוד תורה, זה גם מצווה שהוא אוכל. אם הוא נח בשביל ללמוד תורה, זה גם מצווה שהוא נח. זה מה שהוא עושה. כשאתה חוזר לבית, כשאתה נוח, זה גם מצווה. אבל כשהוא יושב לאכול, זה בעקיפין. כשהוא יושב לאכול, מביא איתו את האורח, ככה משהו. זה מה שהוא אמר. שהוא לא יכול לבד. זה לא מה שהוא אמר, אמרו... כן, הוא אמר, לא ידע, אני לא יודע לאיפה הוא חוזר, למה הוא חוזר. אם הוא חוזר איזה מצווה, אז תגיד, אם הוא חוזר סתם... מה שמדובר פה זה בקשר ישיר. אבל מצווה שיהיה אורח בשולחן, מה? קשר ישיר. לא עוד מצווה. בקשר למה ששאלת עכשיו, אני יכול... במה שראינו בגמרא אחר כך, או לפני כן, לא צריך בדיוק איזה מקום, הגמרא אומרת שאם אדם, זה היה לפני כן, שאם אדם עושה משהו אפילו שהוא לא נטו לשם שמיים, שהוא עושה משהו שמעורב לשם שמיים, וביחד הוא גם דואג לאינטרס שלו. אבל יקן חמץ. לדוגמה, הוא עכשיו מחטט שם בזה, הוא מחפש חמץ, אמר לו, דרך גם עבדו לו שם איזה שטר של 200 שקל, הוא מחפש אותו על הדרך.
האם זה מחשב שבסדר או לא? גם זה אתה מצווה מגיעה. אז אם הוא הולך בדרך, ובאמת זה גם וגם, והכל זה, זה באותו דרך, זה בסדר. אבל אם הוא מעריך עכשיו ועושה לו דברים אחרים, זה דבר משהו. טוב. אז מכל מקום, אומרת הגמרא, שרבי אלעזר אומר, שלוחי מצווה אינם נזוקים, לא בהליכתם ולא בחזירתם. עד כאן זה גם מה שהרב רוצה לימד כבר לפני. אז אומרת הגמרא, כמן, זאת אומרת, רבי אלעזר היה המורה, כשיטת מי, על מי הוא נסמך, מאיפה הוא לומד, מה מקור הדין ששלוחי מצווה אינם נזוקים, לא בהליכתם ולא בחזירתם? אומרת הגמרא, כי היי תנא דתניא, כמו אותו תנא ששנה בברייתא. מי זה אותו תנא? איסי בן יהודה. איסי בן יהודה אומר, כלפי שאמרה תורה לא יחמוד איש את ארצך. מה זה לא תחמוד איש את ארצך? הפסוק הזה על מה מדובר? על איזה מציאות? שואלים לרגל. שואלים לרגל. שואלים לרגל, כתוב בפסוק בתורה, כי הוריש גויים מפניך, והרחבתי את גבולך. לא יחמוד איש את ארצך, בעלותיך לראות את פני השם אלוקיך שלוש פעמים בשנה. אתה תפחד, אתה הולך עכשיו, כל הגברים עולים בחגים, עכשיו צריך להיות בשלושת הרגלים, לקיים מצוות, כל זכוריך. מצוות עלייה לרגל, קריאת הצחרים, כל זכוריך. באדם שיהיה, דרך אגב, בלי קשר לעלייה לרגל, הביקורים מביאים את זה בעלייה לרגל? על הדרך, אני חושב שכן. על הדרך, ואדם שאין לו שטח לא מביא. הנה, זה המשך. אז עכשיו בא הגמרא ואומרת כך. כתוב בפסוק, לא יחמוד איש את ארצך. אז מה אנחנו לומדים מהפסוק, מזה שכתוב לא יחמוד איש את ארצך? בפשטות הדבר, פשטות פשט הפסוק, שלא יחמוד איש את ארצך, הכוונה, אל תפחד שעכשיו כל הזכרים נמצאים בירושלים, יבואו ערבים, יגידו, איזה יופי, הזדמנות פז, מי נמצא שם? אף אחד. יאללה, בוא נצא, נכבוש את כל העיר, שאלה יחזרו, לא יראו כלום, רק אבק. אל תפחד, הקדוש ברוך הוא שומר לך על הכל, באשקלון. תשמח, הכל בסדר. על אלה שהיו גרים באשקלון. כן, כמו הסיפור של זה, ברור אותם שאמרו, מה, עכשיו באתם, נכון? אז באמת הגמרא, טוב, אז מה המילה בארצך, ולא יחמוד איש את ארצך, מלמד שתהיה פרתך רועה באפר, ואין חיה מזיקתה. מה זה אפר? לא יודע, לא מנוקד אצלי על זה. אבל מה הפירוש של המילה אפר? אפר, הכוונה בשדה הפתוח. אפילו, אה? רוצה להגיד לה באח. באח, זה? אפר, אה. כן, אותו המשקל. אבל זה אפר, לא אפר. אפר, אפר. מה זה אפר? אפר, זה. תמיד, תמיד, קונדנט. אין הכל כך. לא, שנייה, אני לא מספיק. נבדוק את זה עוד מעט, עוד מעט, נבדוק את זה. אז עכשיו, מה הפירוש של המילה אפר או אפר, מה שלא יהיה? הכוונה, מדובר פה עכשיו בשדה הפתוח. מדובר פה בשדה הפתוח, ואפילו שהפרה עכשיו הולכת לא ברפת ככה שהיא שמורה על זה, בשדה הפתוח, בשטח, בכל זאת אל תפחד, הקדוש ברוך הוא שומר. וגם מה עוד יהיה? כלפי תרנגולתך, תרנגולת מנקרת בהשפעה, ואין חולדה מזיקתה. אומרים התוספות, רגע, מאיזה מילה אתה לומד לי את זה בפסוק? המילה בארצך, מה באת לי לרבות? את הרכוש של האדם שלא ינזק. איך אתה לומד מהמילה בארצך שמדברת על הקרקע, שלא יכבשו לך אחרים את הקרקע, לגבי הדברים לרכוש של האדם? הרי אמרת לי, לומדים, לא, זה... לא, כתוב, לא יחמוד איש את ארצך. את מה לא יחמוד? ארצך. ארצך, קרקע, נדלן. נכון. לא נדלן, כן, נדלן. נדלן, קרקע. ומה הפסוק בא ללמד? ברתך רואה באפר, האוטו. לא נדלן. כל בחור. נגולת. איזה כל בחור? הפוך, עד רבה ועד רבה. תגיד, כי נדלן מה יותר יקר? לא יקר. מה פחות מזאת? לא, יכבשו לך את זה, מה נזאת? נדלן, נדלן לא בקלות אדם יכול לעמוד ולקחת. כובשים. הגויים. לא בקלות. אין שם בכלל אפילו זכר אחד. בעלי חיים וכל זה לקח בישחת. גם בא לקח אבטיחים, יאללה, מה? אבל פה ארץ יכול לקחת כזה בכיס? אבטיחים, לקח אבטיחים. אבטיחים, ארץ עצמה. רואים את השפות. ארץ עצמה, לא הפירות של הארץ. הסיפור האשקלונים על מה זה? על הרכוש. על הרכוש, בסדר. שנייה, שנייה, בואי רגע. זה רק את התירוץ של התוספות. התירוץ של התוספות אומרים ככה. כתוב בפסוק, כי הוריש גויים מפניך ורחבתי את גבוליך ולא יחמוד איש את ארצך. לרבות. את, לרבות אפילו גם. מה שרואה בארצך. את כל הזה, זה הלימוד של התוספות. טוב? מכל מקום, זה מה שלומדים, ולא יחמוד איש את ארצך. אז מזה אנחנו לומדים שתהיה הפרה רועה באפר, ואין חיה מזיקתה, תרנגולתך מנקנת באשפה, ואין חולדה מזיקתה. אומרת הגמרא, ועל עוד דברים קל וחומר. ומה אלו שאין דרכן לזוק,
אינה ניזוקים. אלו שדרכן, לא שאין דרכן. סליחה, מה אלו? שדרכן לזוק אינם ניזוקים. בני אדם שאין דרכם לזוק, על אחת כמה וכמה. זאת אומרת, התורה מבטיחה לך שאפילו כאלה דברים שבדרך כלל הם ניזוקים. הם שבירים. יש לזה, אין להם דעת. דברים האלה אין להם דעת, יותר קל שהם ינזקו. אדם שיש לו דעת, דובר פה כנראה שעוד לא ירוחניות, ויש לו יותר עונות דרכים. אולי יותר סביר שאדם ינזק מאשר זה בעלי על הרי. שם ירחם. לא, בכל מקום התורה מבטיחה שאפילו אותם דברים שיותר סביר שהם ינזקו, שאין להם דעת, הקדוש ברוך הוא שומע. כל שכן שעל האדם עצמו, שהאדם יש לו דעת, פחות סביר שהוא ייפגע, אז כל שכן. אז מכל מקום אומרת הגמרא, שמכאן אנחנו לומדים, זה מקור הדין, ששלוחי מצווה אינם ניזוקים. אומרת הגמרא, טוב, אין לי אלא בהליכה, בחזרה מיניים. הרי מה כתוב בפסוק? כי הוריש גויים, תדברי יחבתי את גויים, לא יחמוד איש את ארצך, בעלותיך. מה זה בעלותיך? כשאתה עולה בעליות לירושלים, בדרך הלוך. טוב, אז לימדת אותי על הדרך הלוך, הדרך חזור מה תגיד? בחזרה מיניים, תלמוד לומר, ופנית בבוקר והלכת לאוהליך. מלמד שתלך ותמצא אוהלך בשלום. אז יש לנו פסוק נוסף, פסוק אחר שאומר, ובישלת ואכלת במקום אשר יבחר השם אלוקיך בו, ופנית בבוקר והלכת לאוהליך. מה זה ופנית בבוקר והלכת לאוהליך? אז אתה תגיע הביתה, תמצא הכל ברוך השם, הכל בשלום, הכל בסדר, הכל מצוין. אז מכאן אנחנו רואים שגם בדרך חזור, הכל יהיה בסדר. עובדה, עד שתגיע הביתה, ואתה תראה בעיניים שהכל בסדר, הכל תחת שמירה ופיקוח של הקדוש ברוך הוא. אז אם הבית נשמר, אז קל וחומר שאתה תשמר? אז הכל יישמר. וגם הוא עצמו, מי מבטיח לו שהוא לא ינשור אותו איזה זאב, או שהוא לא יקישור אותו איזה הקדוש? כי אתה אמרת, אתה צריך לחזור בשלום לארץ. ברגע שתגיע הביתה, תמצא שהכל בסדר. אז מבטיח לו שהוא יחזור הביתה. אז אם לא תחזור הביתה, איך תמצא שהכל בסדר? אז לא, שאלה, שמבטיח לו שהוא יחזור הביתה. כן, תחזור הביתה, תראה שהכל בסדר. אז זה בהכרח שגם אתה תצטרך לחזור הביתה, ותוכל לראות בעיניך שהכל בסדר. שאלה מתי תחזור. תלוי כמה תרצה להישאר בירושלים. אז אומרת הגמרא ככה. וכי מאחר דה אפילו בחזירה, בהליכה למה לי, קושיה עצומה אומרת הגמרא. התורה אומרת לך, כשאתה תחזור הביתה, תראה הכל בסדר. יש לך הבטחה שהתעודת ביטוח עד מתי, עד הרגע שאתה חוזר הביתה. טוב, אתה צריך ללמד אותי על ההליכה. אם אתה אומר לי, עד הרגע שאתה נכנס הביתה, בחזרה, אז ההליכה היא בכלל, כללת לי גם את ההליכה בפנים. אז החזרה, היא כוללת את הכל. הגמרא חוזרת. באמת, מאיפה אנחנו לומדים? ששלוחי מצווה אינם ניזוקים, לא בהליכתם ולא בחזירתם, מהפסוק השני, שכתוב, ופנית בבוקר והלכת לאוהליך, ואז אתה תגיע, תראה שהכל בסדר. משם לומדים שגם בדרך הלוך, וגם בדרך חזור, הכל יהיה בסדר. טוב, אז מה נעשה עם הפסוק הראשון? שכתוב, בעלותיך... בעלותיך לראות את פני, פני השם אלוקיך שלוש פעמים בשנה. מה תדרוש מהפסוק הזה? אומרת הגמרא... וכי מאחר דה אפילו בהליכה, ואפילו בחזרה, בהליכה למה לי? אלא הפסוק הזה נדרש לכדי רבי עמי, שמה אמר רבי עמי? ואמר רבי עמי, כל אדם שיש לו קרקע, עולה לרגל, ושאין לו קרקע, אין עולה לרגל. כי כתוב בפסוק, כי הוריש גויים מפניך, וירחבתי את גבוליך, לא יחמוד איש את ארצך. משמעות הדבר, מי שיש לו ארצך, יש לו קרקע שהיא שייכת לו, שממנה שייכת לו הבטחה שלא יחמוד איש את ארצך, הוא שצריך לעבוד. לא לכולם יש קרקע, הרי הוא גר באיזשהו מקום. אני בקומות, אני... אתה היום יש קומות, פעם לא היה קומות. מי שגר בחול? חול. מצווה לעבוד לרגל? מה יש אני? הוא כנראה שלא. לא, הלווים, מי מהם? הלווים, אין להם קרקע. הלווים לא אמרנו. הלווים עדיין בירושלים, לא הלווים לא היו צריכים לעלות. מה אני אמר שאתם גרים? בערי הלווים, הרי הלווים, כל הלווים בירושלים. הם היו נמצאים שם תמיד, הם מוכרים. שם יש משמרות מסוימות, לא כל הזמן כל הלווים נמצאים בבית המדינה. אז איפה הם היו גרים אז מה הם היו? הלווים, אלה הם ערים של לווים. איזה? איזה, אני לא זוכר בעל פי לסמכת. אלה הם ערים של לווים. לא, הם מכירים לו חלוקה. בעלי מקלט. בטח, הלווים. אבל לא אלה הם ערים של האדמה. אבל הערים היה להם, לגור, לגורו באוויר. אולי אפשר לומר, אני לא יודע, צריך לדון עד האדם שגר בסחירות ואין לו קרקע שהיא שלו, ואין שייכת לו המצוות. רגע, ויש לו קומות, זה גם אין לו קרקע. יש לו חלק בקרקע שעליו הבניין נמצא. אז כולם, אז כל מי שבתושבת ישראל זה כן. אולי מי שגר בסחירות. למה גם הוא יש לו חלק? אין לו חלק, זה לא שלו. אבל אפשר לומר שהקניין הזה של הסחירות, הוא מקנה לו באותו רגע
אז מי שאין לו, הוא יהיה פטור לגמרי מאוד לירושלים. מי שאין לו בכלל איזשהו זה, לא יודע, שהוא גר בכדור קוריאה. לא, לא, הוא מסוחר, או שאין לו בכלל. אין קניין בסיוט. מה היה כזה אחד, הוא מגובר לדיר. שהוא גר לגבור אותו, כל הזמן, מסתובב, לא טוב. יהיה פטור מאוד לרגל ב... בואי שאופני. או שאדם סתם, אומר, לא עלינו, לא עליכם, הומלס. שאין לו קרקע. טוב, אז מכל מקום מה אנחנו עושים מהפסוק הזה? לומדים את האדם שאין לו קרקע שהוא צריך לעלות. אדם שיש לו קרקע צריך לעלות, אדם שאין לו קרקע לא צריך לעלות. אומרת הגמרא, אמר רבי אבין בר רבדה, אמר רבי יצחק, מפני מה אין פירות גינוסר בירושלים? הרי פירות גינוסר זה איזשהו פירות מאוד מאוד טעימים, מאוד מאוד מתוקים. אם אני זוכר נכון, הגמרא בברכות אומרת לגבי רבי יוחנן, אני חושב, שהיה הולך עם התלמידים שלו לפירות גינוסר האלה, ואם הם היו הולכים 1,000 תלמידים, כל אחד היה לוקח 10. אם הם היו הולכים 100 תלמידים, כל אחד היה לוקח איזושהי כמות. בקיצור, זה כמות... לא לקח מה? לפירות האלה, פירות גינוסר. אז עכשיו הוא היה אוכל אותם איזו כמות ממש ענקית של פירות, איזה 10,000 פירות הגמרא שם מגיעה עם החשבון. הוא אומר, אפילו אחי, אני מרגיש שעוד בא לי עוד לאכול כאלה. היו פירות מתוקים, מיוחדים כאלה, פירות מיוחדים מאוד. אז הפירות האלה... מה, מה זה הפירות האלה? זה פירות רגילים. נו זה? הפירות האלה, פירות מאוד מתוקים. לך לגונן, תראה איזה פירות יש שם. עדיין זה לא כמו שזה. אז הגמרא אומרת ככה. כל פרי פרי. שמע איזה דובדבנים קטנים כאלה, אז אפשר לאכול. מה פרי פרי? אתה אוכל פרי. לא, מה עושה שזה גדול, זה היה כל אחד כזה כמו ארבע ביצים. מה? אולי מנגו, חשבתי אולי זה באמת מנגו. מנגו באמת. לא, מנגו לא שווה מנגו. שנה, טעים. יש לך 100 מנגו, כל אחד אחד מהמנגו. לא, כתוב שזה רבי יוחנן, אוכל כמות. מה, 100? לא, יותר אפילו. גם את יש לנו פירות. טוב. אני בעד. בנה, מה לך? הגמרא שואלת. הגמרא שואלת. אז הגמרא אומרת ככה. מתוך שאתה אומר ש... מפני מה, כמו שואל הרבה, מפני מה אין פירות גינוסר בירושלים? למה אין את זה? למה? אנשים יעבור לעלוב של הפירות. כדי שלא יהיו עולי רגלים אומרים, כדי שלא יהיו עולי רגלים אומרים, אלמלא לא עלינו אלא לאכול פירות גינוסר בירושלים, ואדם חוזר הביתה מספר לי שאיזה חוויות, את יודעת מה אכלתי בירושלים, איזה פירות גינוסר, איזה זה. אני מצטער. למה עלית? לפירות או לעלות לרגל לשם שמיים? אז נמצא שהעלייה שלהם היא לא לשם שמיים, אלא לשם הפירות. בגלל זה הקדוש ברוך הוא אמר שמישהו אמר לי, אולי זה המקור למה בירושלים אין ים. ולא עלו לים, ויגידו, אה, הלכנו לים. שמה שומע, למה אין לך מטבר בירושלים? כן, רואה, זה גם יכול להגיד מה זה. זה זה. אבל הרב אמר שאפשר לעשות דברים. מה? אמר שהעלייה אפשר לעבור לעשות כל מיני דברים. אמרתי שלא. אז נו, אז מה הבעיה לעשות בזה? לא, אני שואלת, למה אין את הדברים הטובים האלה בירושלים? הרי ירושלים ראוי שיהיה בה, העיר של השכינה שרויה בה, הקדוש ברוך הוא נמצא, צריך שיהיה בה דבר הכי גדולים, למה לא נמצא? כדי שאלה שעולים לרגל, בזמן שהם עולים לרגל, שהם הולכים בירושלים, יעלו לשם שמה. לא לשם שם, אולי לשם שמה. אבל הם יעלו גם לשם זה וגם לשם זה. אה, ואז זה יכול להיות את זה שם. לא, אני רוצה שזה יהיה 100% לשם שמה, ולא גם לשם. אה, זה... מה זה שהתלמידים יהיו הולכים לזה ולא... שם זה לא היה לעלייה לרגל. היו הולכים לשם הפירות. אולי זה היה לזה שהבדיקה, אם בן אדם עושה אותה לא לשם שם, יכול לנזק. אז גם פה... למה? כל הבדיקה היא לשם שם. אם הוא יעלה... שם הגמרא הביאה ברייתא שהוא לנזק. לא, ופה, אם הוא יעלה לא לשם שם, בשביל היה... לא, שם חכמים עכשיו אומרים שהקדוש ברוך הוא תיקן, הוא רצה שהמצווה הזאת תתקיים ב-100%. לא בגלל השם, המצווה תשמור עליך גם איזה 50% מצווה. גם אם הוא יעלה עכשיו לא בשביל העם, זה... גם הוא יעלה גם וגם. גם וגם וגם שואלת הגמרא, כיוצא בו אמר רבי יוחנן ברבי ינאי, מפני מה אין חמי טבריה בירושלים? זה הים שדיברנו עליו, למה אין איזשהו ככה ים גדול בירושלים, חמי טבריה? כדי שלא יהיו עולי רגלים אומרים, למלא לא עלינו אלא ללחוץ בחמי טבריה, דיינו, ונמצאת עלייה שלא לשמה. עד כאן בעזרת השם. רבי יוחנן בן הקשה אומר.